ככה מיום ליום, שרון אלקסלסי, שיר של עידן רייכל. אנחנו מתחילים, אחיזת יד ימין ביד ימין, הבן במרכז. רגליים חיצוניות מתקדמים על קו המעגל. אחת לפנים, אחת לאחור מתח, מחליפים, כשהידיים מעל הראש של הבת, אנחנו נפרדים בצ'אצ'ה סיכול, ודרוך סגירה. מיד לאחר הדרוך סגירה, אנחנו ממשיכים נגד הכיוון, הצידה לאחור. אחת לאחור, אחת לפנים, מתח, הבן עובר מתחת ליד. משקל משקל הבת מסתובבת, משקל משקל הבן מסתובב, ועוד משקל משקל חוזרים לאחיזה של ימין בימין. מההתחלה נעשה את זה ברצף. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, אחלף. צ'ה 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 סיכול, דרוך סגירה, הצידה לאחור, הצידה לפנים, מתח, הבן עובר, משקל משקל הבת, משקל משקל הבן, משקל משקל. מכאן אנחנו נפרדים לחלק שני, נעלה, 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 חוזרים אל הבת, אחת, שתיים, אחלף מקום בלמבדה וסובב, אותו דבר, נעלה, נעלה, חוזרים אל הבת, אל הבן, למבדה וסובב אותה. מכאן אנחנו בחלק השלישי בפזמון של השיר, אנחנו מתחילים בצ'אצ'ה מצד לצד עם חיבוק, אנחנו עושים צ'אצ'ה צ'ה לאחור, צ'ה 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 לאחור, מתקדמים אחת לפנים ולאחור, מתח ואחלף, סיבוב אחד ועוד סיבוב של הבת. הבת עשה שני סיבובים והבן בחוץ. עכשיו יש לנו צ'ה צ'ה נגד הכיוון, אבל הפעם הסיכול הוא לפנים. צ'ה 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 סיכול, צ'ה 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 סיכול. מכאן יש לנו סיבוב ושתי ספירות. אחרי הסיבוב, בפעם הראשונה של הפזמון, כשהבן בחוץ, יש לנו מעבר שיקרה רק כאן, לא בפעם השנייה, יש לנו אחת, שתיים, כיף. ומכאן אנחנו בעצם שוב חוזרים על הפזמון כשהבן בחוץ. צ'ה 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 משקל לאחור, צ'ה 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 לאחור, אחת לפנים לאחור, מתח, ואחלף שני סיבובים של הבת. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה סיכול לפנים, צ'ה צ'ה סיכול לפנים, וסיבוב בשתי ספירות. זה סך הכל הפזמון, מכאן אנחנו בחלק האחרון של הריקוד, יש לנו צ'ה צ'ה על הצד ואנחנו נפרדים, אנחנו בעצם מציירים ריבוע. צ'ה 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 אחורה שתיים, צ'ה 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 קדימה שתיים, אוחזים יד ימין ביד ימין, יש לנו מתיחה, הבת באה אל הבן שני צעדים, כפיפה, והבן יוצא החוצה והבת מסתובבת. עכשיו הבן בחוץ, אותו דבר. צ'ה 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 רחוק, צ'ה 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 קרוב, מתח אל הבן, הבת פונה וישר מתחילים את הריקוד מההתחלה. הערה אחת, בפעם השנייה של הריקוד, בסוף החלק הראשון, בהתחלה היה לנו את החלק שהבן עובר מתחת ליד, הבן עושה ככה, ואז משקל משקל הבת מסתובבת. בשלוש הפעמים הראשונות שאנחנו עושים את זה, אחרי זה יש גם סיבוב של הבן. בפעם האחרונה לפני הפזמון, אחרי המשקל הזה אנחנו ישר יוצאים לחלק השני של הנעלה, אנחנו נראה את זה גם בהדגמה, ככה מיום ליום, שרון אלקסלסי. צריך הרבה בשביל להיות רק לשמור דבר אחד שלא יחלוף ברוח וכמה זה פשוט לאהוב בכל יום לומד איתך ללכת בכל יום לומד איתך ליפול אבל ככה זה טוב לאורך כל הדרך יחד קרוב כל היום דואג אם את אוהבת מחכה לי שם בסוף היום עד שאחזור להיכנס בדלת את כל מה שרציתי לחיות ככה מיום Thank you.
הכל אבל עדיין לחלום איתך את כל מה שיכולנו להיות בכל יום לומד איתך לשמוח בכל יום לומד איתך לבכות אבל ככה זה טוב לאורך כל הדרך יחד קרוב כל היום דואג אם את אוהבת אם את מחכה לי שם בסוף היום עד שאחזור להיכנס בדלת את כל מה שרציתי לחיות אני איתך